אני מבקש לפתוח את הפאנל הזה בכמה פסוקים. למנצח לבני קורח מזמור. רצית אדוני ארצך, שבת שבות יעקב. נשאת עוון עמך, כיסית כל חטאתם סלע. ואני מדלג, אנחנו בפרק פ"ה בתהילים. אך קרוב לי לאב אישו, לשכון כבוד בארצנו, חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו, אמת מארץ תצמח, וצדק משמיים נשקף. המזמור הזה הוא מזמור יפהפה, שמתאים וראוי לפתוח בו את הפאנל הזה שעוסק בענייני מצרים. אבל אין זו הסיבה היחידה שבגינה בחרתי לפתוח את הפאנל בקריאת פסוקים אלה. הפסוקים הינם דוגמה אחת מיני רבות לאופן בו המקרא בעצמו מכיר בניגודים ורואה את הניגודים כחלק מההוויה שלו עצמו. הקורא בספר תהילים, כמו בשאר ספרי המקרא, יכול לקרוא את הפרק באופנים רבים ושונים. ניתן להתחקות אחר הכותב או הכותבים השונים של פרק מסוים, ניתן להתחקות אחר הזמן והמקום של כתיבת הפרק והסיפור התנ"כי, וניתן לקרוא אותו באופן מסורתי, אמוני, כתפילה, וכהד זיכרון למלך דוד. בפתיחה לפאנל זה, אני מבקש לקרוא אותו באופן ספרותי, ולראות במילים שלו הכרה בקיומו של המתח בין מקרא ובין ארכיאולוגיה. אמת מארץ תצמח. הארכיאולוגיה מדברת אלינו מתוך הארץ, מתוך האדמה. כמדע, הארכיאולוגיה שואפת לאמת, לעובדות האובייקטיביות, לתיארוף, להשוואה ולמסקנות שניתן להוכיח אותן מתוך המצוי. וצדק משמיים משקף. באנלוגיה, התנ"ך. התנ"ך איננו מחפש בהכרח את האובייקטיבי, הרציונלי. בצדק יש מידה של מוסר, הכרה בערכים, במסורת ובתרבות. סיבה נוספת להבאתם של פסוקים אלה. הפסוקים מתארים את השיבה ארצה. אנחנו כאן באלון שבות, מקום שכל מהותו אומרת שבנו הביתה. בתהליך השיבה ארצה, בדורות האחרונים, היו הארץ והתנ"ך יחדיו, לשתי הרגליים עליהם צעד העם. זו הסיבה שהארכיאולוגיה ביטאה עבור העם קו מופלא ומרגש של סינתזה, חיבור שלם ומאחד בין התנ"ך ובין הארץ. זו גם הסיבה לכך שכשעולות שאלות וקושיות על החיבור הזה, הדבר מרעיד מקומות פנימיים ביותר בנימי הציבור ומעורר מחלוקות והדים הנשמעים למרחוק. יושבים איתנו כאן אנשי הארץ ואנשי תנ"ך, חוקרים מן השורה הראשונה. יש לומר, בדיון זה לא משתתפים חוקרים המייצגים קולות המבטלים את חשיבותו של הטקסט המקראי, והדיון על המתח בין מקרא וארכיאולוגיה מתחדד סביב השאלה מהי אמת, מהו חסד, מהו צדק ומהו שלום. אבקש להתחיל בפסוקים. אבקש מכל אחד מכם לשתף את כולנו בפסוק, רק הפסוק עצמו, בלי הסברים. פסוק שיש בו כדי להאיר את הקשר שבין התנ"ך ובין הארץ, ולאחריו להציג את עצמכם, וגם זאת בקצרה. אני מבקש לפתוח בפסוק שקפץ לראשי מיד כשראיתי את הכותרת מילה או סלע. לכן אני רוצה לתת מילה בסלע. מילה בתוך הסלע. בספר שמואל א', פרק י"ד, כתוב, וחרש לא יימצא בכל ארץ ישראל, בסוף פרק י"ג, סליחה, וחרש לא יימצא בכל ארץ ישראל, כי אמרו הפלישתים פן יעשו עברים חרב רוחנית, וירדו כל ישראל הפלישתים, והייתה פצירה פים. למחרישות ולעיתים ולשלוש קלשון ולכרדומים ולהציב הדורבן. מישהו יודע מה זה פים?
מישהו ידע מה זה פין? לא. עד שנמצאה אבן המשקולת הזאת. שכתוב עליה פ-י-מ. מילה. בסלע. ואז התברר שהמשקולת הזאת היא שני שליש שקל ופים זה קיצור של פי שניים, שני חלקים, פי שניים זה לא כפול, זה שני חלקים מתוך, זה פי שניים של שקל, שני שליש, זה מה ששילמו לפלישתים כדי ללטוש מחרשות. מי שיסביר לי את הפסוק הזה בלי הממצא הארכיאולוגי, אין דבר כזה. כשאמרתי את זה במכללה לבנות בית וגן לפני 40 שנה ואמרתי ששקלו, אברהם שקל לאפרון את הכסף במוזניים, זה פה ציור מצרי, במוזניים, והמילה שקל הייתה כתובה על אבן ולא על הכסף, לא היו מטבעות. הסתכל עליי הרב יהודה קופרמן, זכרונו לברכה, ואמר לי, אבל ההלכה אומרת שצריך להיות כסף צורה. אמרתי, כן, כשהתחילו מטבעות, אז כסף שהוא לא טבוע בצורת המטבע הוא פסול. אבל לפני שהיו מטבעות, לא ככה בדקו כסף. איך אתה יודע שלא היו מטבעות? כי מצאנו אבנים שכתוב עליהם שקל ופים ובקע. זהו. הנה התמונה של של השקילה, תמונה מצרית. בירמיהו כתוב, והשקלה לו את הכסף, 7.10 שקלים הכסף, במוזניים. עוד לא היו מטבעות, נכון? זה סוף הברזל. מהשביעית כבר יש, אבל ירמיהו וחנמאל קנו, שקלו במוזניים. זהו, אני חושב שאת שמי יודעים, אני... אז אני נולדתי בחיפה, שנתיים לפני המדינה, ואבא שלי ז"ל היה בלשן, ואימא שלי עשתה בסוף דוקטורט על הגבירה בממלכה החיתית הקדומה, ואף פעם לא היה אצלנו בבית מתח בין תנ"ך וארכיאולוגיה ומקרא וספרות מזרח קדום ובלשנות. זה היה חלק של עולם אחד. וככה זה אצלי עד היום. כמו אני קורא את המזמור שקראת, אז אמת מארץ תצמח, וצדק משמיים נשקף, וגם השם ייתן הטוב, זה נתחבר, זה לא סותר. קודם כל פסוק, אני אלך עם האמת, אבל אני נגיד, וישלך אמת ארצה, איפה מוצאים את האמת? מתחת לאדמה. אבל, טוב, באמת כדרך צחות, אני בדרך כלל כשאני מתבקש, אני מציג את עצמי בכל מיני פרופילים, בכל מיני רשתות חברתיות, אז מה שכתוב שם זה הבל הבלים, הכל הבל. זה נראה לי הרבה יותר מייצג, הרבה יותר אמיתי. אנחנו עושים הרבה עניין מכל מיני דברים, ובסופו של דבר, כן, כולנו מאוד בטוחים בידע שלנו, ומאוד ברור לנו מה בדיוק צריך, ואיפה בדיוק האמת נמצאת. אנחנו מאוד רחוקים ממנה. איזושהי הצגה עצמית. חגי משגב, אני באתי ממשפחה שלא קראו לה משגב, קראו לה מושקוביץ'. אפשר למצוא את שמו של אבי על פתחם של כמה מספרי דעת מקרא. ובמובן הזה אמרתי לרב יואל אתמול, שאנחנו התמזל מזלנו לגדול בבתים להורים מרכז אירופאים ולא מזרח אירופאים. וכדי להדגים במשהו את הקונפליקט שאני חושב שכן קיים בין הלימוד שהוא כינוס חרדי שרוצה להתעסק דווקא בארכיאולוגיה, כן, של מטמוני ארץ, חרדי, כן, הם אפילו בררו אם אני אוכל לבוא עם חליפה ועם כיפה שחורה. אין לי חליפה, מה אני יכול לעשות?
אבל ביררתי איתם קודם כל מה הם רוצים בדיוק שאני אדבר. האם אני יכול למשל לבוא ולספר שסיפור משה בתיבה בנוי בתבנית של הסיפור המצרי של הורוס וסט, של מלחמתם של הורוס וסט ושל הטבנתו של הורוס בסוף על שפת היאור? אז אמר לי, עד כאן. שמי הלל, עמיחי ביקש לבחור פסוק, אז אני אבחר פסוק שהוא סיפור. ויאמר דוד ביום ההוא, כל מכה יבוסי ויגע בצינור. לפני 15 שנה, 16, כשהגענו לעיר דוד, ששם אני חופר, לומד, עובד, אז הלכתי עם אח שלי הקטן יוחנן, וירדנו אל נקבת השילוח, וצללנו מתחת למדרגות שיורדות אל הנקבע. צללנו, הגענו לחדר, בתוך החדר הגענו לתוך חדר נוסף, ובעצם נכנסנו לתוך החללים הקרסטים שעולים מכיוון מעיין השילוח. ומאז נכנסה לי איזושהי תובנה יסודית שאומרת שמי שרוצה לגעת בירושלים, צריך לגעת בצינור, והצינור הוא אולי קשור למים שלה, שנאמר תהום אל תהום קורא לכל צינוריך. וכשאתה נוגע במים, אז כמו שחגי אמר לפני רגע, זה פלואידי וזה נוזל וזה מכניס אותך אל המעמקים ולפעמים זה לא יציב, אבל זה מים חיים. אני חוקר מגילות קומרן במקצוע שלי ובא מעיר דוד חוץ מזה. תודה. שלושה פסוקים, שלושה אנשים ועולמות הולכים ונחשפים. אנחנו נמשיך ונצלול, קודם כל בהיכרות איתכם, ברשותכם נחפור, כן, תלוי מאיזה כיוון של הפאנל אתה מגיע, חגי. פתחתי בפסוק אמת מארץ תצמח, שמי עמיחי נועם, תושב תקוע דלד, אני איש בית ספר שדה כפר עציון ומנהל את המכון לחקר ארץ יהודה. לפני שהרב יואל יעשה לי פה בושות, אני אציג, יאמר גם שאני נכד לפרופסור יהודה אליצור, שהיה מפורצי הדרך בתחום חקר המקרא והגיאוגרפיה המקראית. גדלתי על המתח והחיבור שבין אהבת התנ״ך ועולם המחקר. אבקש מכל אחד מכם לספר מה הביא אתכם אל התחום הזה של חקר הקשר בין מקרא וארכיאולוגיה. נתחיל בך חגי, ברשותך. הוריך, כמו שסיפרת, היו בין מחברי סדרת דעת מקרא. האם תוכל לספר מה משך אותך באופן אישי להקדיש את חייך המקצועיים לתחום המקרא ובפרט לתחום האפיגרפיה? אני חושב שזה די כמעט מתבקש למה הגעתי לשם. זאת אומרת, בזמנים קודמים אדם באופן טבעי היה נכנס למקצוע של ההורים שלו, זה לא עומד לפני איזושהי בחירה, זה כמעט הלך ככה, כן, באופן... אגב, אמרת נכון שההורים שלי חיברו את דעת מקרא, אמנם אבא שלי כתב את זה, אבל אמא שלי הדפיסה בנאמנות על מכונת כתיבה, הרמס ישנה, את כל משהו כתב כך, זה בהחלט שניהם. אבל זה, אני חושב שבאמת מילדות, כן, מאז ששלחתי פתקים בשיעורים בכתב עברי עתיק בכיתה ה' כדי ש... מה כדי ש... כן. אז הפחות או יותר זה מה שאני עושה גם היום. זאת אומרת, קורא כתובות בכתב עברי, מפענח כתובות, מפענח טקסטים. איך להגיד, המקרא, נשמתי אותו, כאילו מגיל אפס, לא הייתה לי אופציה אחרת, זה די פשוט. והמחקר, שוב, גם אותו, זאת אומרת, לא באותו מובן, אבל אהבתי טיולים, אהבתי את בחוץ, אהבתי את החפירה בכל המשמעויות, וזה, לשם הגעתי, כן. אין לי מה להוסיף יותר. באמת נעביר את המיקרופון אליך. לפני כן אני רק אשאל, האם במקרה שלך, כאיש עיר דוד, החיבור הזה בין מקרא וארכיאולוגיה התחבר לך כשהגעת לשם, כשנכנסת אל תוך הצינור, או שהדברים היו מחוברים עוד קודם לכן? עד כמה המפגש עם עיר דוד היה מכונן בהקשר הזה? נגיד בקיצור, אני הגעתי לארכיאולוגיה ותנ"ך בגיל מינוס 3 חודשים. כשאבא שלי ודוד עלי הלכו בראש שטח ג'י וראו שם כמה אבנים מדרדרות ואמא שלי הייתה בהיריון והלכה איתם ואני הייתי בפנים ואבא שלי אומר שכשהם דיברו על מה החומה הזאת וזיהו אותה עוד לפני שהיא נחפרה כחומת נחמיה
ואז הם החליטו להגיע, 20-25 שנה אחר כך השתתפתי קצת בחפירה של החומה וסגרתי מעגל, ואני מרגיש שהחיים בעיר דוד המפגש עם הזיקה שבין אפר ואדמה לבין זיכרון, ואופן שבו בונים זיכרון ומפרקים זיכרון, ועל זה נדבר כשנדבר על התוכן. אני, אחרי שכבר הזכרתי את הוריי, אני אנצל את הסבא שלך, כי היינו תלמידיו בהרבה מאוד מובנים. אני זוכר אותו מדריך אותנו במעון וכרמל, דרום הר חברון, מעין כרמל, ובעמידה שלו, בסגנון, באווירה שהוא יצר, קורא ואיש במעון, ומעשה הוא בכרמל, תסתכלו, על הגבעה מעין, המעיין בכרמל, האיש גר שם למעלה, אבל מעשה הוא במעיין, תראו עד כמה המקרא מדייק. אני לא שוכח את זה, המקרא מדייק, ופרטים, ועוד דוגמה, ועוד דוגמה. ישבנו עם יהודה אליצור בארמון הנציב בחורשה, והסתכלנו אל הר הבית, והוא קרא את הפסוק, וירא את המקום מרחוק. כי אם תמשיכו בדרך, כבר לא תראו את המקום. ואחר כך תראו אותו רק מקרוב. ולכן שם, בחורשה הזאת, יותר נכון במערב הטיילת של ארמון הנציב, מקום שעובר את הדרך, שם הוא השאיר את החמור עם שני הנערים. אפשר להגיד את זה בדיוק. יהודה אליצור. ואחר כך בעיר דוד, ישבנו איתו הרבה לפני שהיית בהיריון. ישבנו איתו אל מול פינת החומה בשטח ג'י, אותה חומה. ואני זוכר איך בחיוך הוא אמר לנו, איך המזמור בתהילים אומר בנותינו כזוויות, מכותבות תבנית היכל. מי אישה שלא תיעלב מזה היום, שהיא כמו זווית? אבל תסתכלו על החומה. הפינה... הזווית מעוצבת, מדויקת, מדודה ויפה. באמצע הקיר יש כל מיני דברים. לומר בנותינו כזוויות מכותבות תבנית היכל, זה לומר בנותינו מושלמות. מה תגיד על הפרק כמגדל הלבנון? בשיר השירים, הבחור הוא צבי. יש לו ראש של בחור וגוף של צבי. לה יש ראש של אישה וגוף של צבייה, ולכן שני שדייך כשני אופרים תאומי צבייה. והרגליים הם רגליים של צבי. והבטן, ערימת חיטים, היא הבטן הלבנה של הצבייה. יש פה חיבור בין דימויי צבי וצבייה, ובחור ובחורה. זה מה שאני אומר על שיר השירים. הרב יואל, רק לא ענית לנו, סיפרת לנו על סבא יהודה. יכול להיות שהוא זה שבפעם הראשונה חיבר בין תנ"ך וארכיאולוגיה בביוגרפיה שלך, אבל אני משער שזה לא המצב. הוא לא היחיד, היו אחדים, המורים שלנו היו אחדים. בפעם הראשונה נפגשנו בזה כאן אחרי ששת הימים בבית ספר שדה כפר עציון. חנן פורת ז"ל, הלכנו איתו מהעץ לדרך האבות, והוא הסביר יפה מאוד למה הדרך העתיקה מוכרחה לעבור על קו פרשת המים, ולכן היא פה, עוד הרבה מאות שנים ואלפי שנים לפני אבני המיל הרומיות, ולכן פה הלך אברהם לעקדה ופה חזר. וואו. אז אחר כך זה היה יהודה אליצור, וזה היה נוגה ראובני, וזה היה יהודה פליקס, והיו... כל ה... לא היינו צריכים אוניברסיטה, היא באה אלינו. יפה, יפה. אגב, אנחנו רוצים, אני אמנם פה חולק על סבי, אבל אני רוצה לומר שאנחנו, כשאנחנו עומדים במצפה האלף בגוש עציון, ברור לנו
שאם תחפש קצת מאחור, תמצא את שרידי החמור של אברהם, כי שם המקום נראה מרחוק, וזה הרי ברור שכל הדברים החשובים קרו אצלנו בגוש עציון. לא, אני שאלתי את סבא שלך את השאלה הזאת, שמה בחורשה. מה הוא ענה? הוא אמר, אבל זה רחוק מדי, בשביל להשאיר את החמור וללכת עם כל הדברים ולחזור. שאלתי אותו את השאלה הזאת, מאותה סיבה. יפה. אגב, אנחנו פה מעלים סיפורים, היום שוחחתי עם טרזן. טרזן הוא אחד מגיבורי המאה ואחת, לוחם אגדי וחבר טוב, ושוחחתי איתו על מבצע חוסן, אירוע שנקיים בסוכות, והתלבטנו את מי להזמין, והוא אמר לי, עמיחי, די, נמאס לשמוע את לוחמי המאה ואחת. בואו, דברו על תנ"ך. אנחנו מגיעים אליכם, לאזור שלכם, צריך קצת תנ"ך. מה שהוא עושה רוב, ברוב השיחות שלנו זה להשמיץ את כל מי שם, כל מה שקשור לאמונה ולדת, אבל תנ"ך? אז עד כאן אני חושב שעוד לא צללנו לעומק הסוגיה שלשמה הגענו, אנחנו במבואות המבנה, אנחנו צועדים צעד צעד פנימה, הרב יואל כבר מכין את הקרקע, הוא כבר נותן לנו את ההקדמה ושם את הדברים על דיוקם, אנחנו נרצה לפתוח את הדברים ולשאול את השאלות. אני רוצה בעוד הקדמה אחת קצרה שלך, הלל, כמי שעוסק בהוראת תנ"ך, אבל גם בהעברת החוויה התנ"כית, דרך נגינה, דרך חיבור הלב, מה מקומה של הקריאה האקדמית בתפיסת עולמך? טוב, אז אני אכנס אל לב הדברים כבר. הצגת בתחילת הדרך את האמת מארץ תצמח, האמת הארכיאולוגית אל מול הצדק המקראי. בעיניי אקדמיה ובעיניי חפירה ארכיאולוגית ובעיניי פילולוגיה ואפיגרפיה היא פשוט קשב. זאת אומרת, כשאתה רואה איך ארכיאולוגים עובדים, אני זוכר שהשתתפתי בחפירות של אום אל-קנתיר ונשות בגולן כשהייתי בחטיבת ביניים, ואתה רואה איך מסננים דלי אחרי דלי ואיך בודקים ואיך מוכנים לממצא, אתה לומד לקח גדול על לימוד, על לימוד גמרא ועל לימוד תורה, אתה רואה מה זה להקשיב. ואתה רוצה לראות איך מבודדים, חגי לפני רגע העיר על המטבע, האם המטבע נמצא במאה השביעית או במאה השישית, והאם התפוצה שלו מגיעה לכאן או לשם, והאם המילה הזאת נקראת כך או אחרת, והאקדמיה מלמדת לנו שיעור עצום, בענווה, בהקשבה, בהתבוננות, בשקט כשניגשים לדברים, ולכן מבחינתי האקדמיה היא ממש יסוד בלימוד תורה שלי, בהדרכה, בתפיסת עולמי, בבסיס. תודה. אין ספק שאם שיבחנו כך את האקדמיה, ראוי שנעלה את השאלות אם אכן ישנן. 180 שנות מחקר ארכיאולוגי סוער חלפו מאז מסעו של אדוארד רובינסון בארץ, ממש בשנה זו זה 180 שנה. שנים בהן התנ"ך היה הגורם המסעיר והמדרבן של דורות של ארכיאולוגים ושל סיירים. במהלך השנים התפתח מחקר המקרא בזכות נופי הארץ ובזכות הממצאים הארכיאולוגיים, אך בה בעת הסתבר שלהבין את התנ"ך כמו שהבינו אותו פעם כבר אי אפשר. אני רוצה לפנות בשאלה אליך חגי כאפיגרף. הסיפור המקראי מן האבות ועד אחרי תקופת ההתנחלות מתאר תקופות קדומות ביותר, מהן כמעט שלא מצאנו כתובות של ממש בעברית. האם ייתכן שמסורות מפורטות עברו בכתב? מה המשמעות של ההיעדר הזה? קודם כל, תרבות הכתיבה כבר קיימת בעולם מהאלף השלישי לפני הספירה. זה לא משהו שהומצא פה בארץ באלף הראשון. וכתיבה של מיתוסים ושל תעודות משפטיות ושל תעודות כלכליות ותעודות מאוד מורכבות ומאוד מסובכות ושל שירה קודם כל. זה דבר שאני תמיד אומר לתלמידים או למי שמסייר איתי, תמיד אנחנו תוהים איך התחיל הכתב, ומעלים כל מיני תיאוריות, היו התארגנויות אנושיות, מדיניות, פוליטיות, וצריך לנהל חיים של כלכלה, מיסים, מספרים, אז המציאו שיטות של כתיבה. אבל העובדה היא שמרגע שמופיע הכתב, בו זמנית, יש כבר שירה, זאת אומרת יש כתיבה של שירה. זאת אומרת, הדבר הראשון שעושים הכתב זה לא דווקא תעודות כלכליות, זה לכתוב שירים. זאת אומרת, הכתיבה באה להביע ולא רק לתקשר. וזה קיים כבר מסוף האלף הרביעי למעשה, מסוף האלף הרביעי לפני הספירה, ובצורה מאוד מורכבת ומאוד מסובכת. זה דבר אחד. דבר שני,
דנו לפני השיעור בחדר המורים על דברים שאפשר למדוד ודברים שאי אפשר למדוד. המדע מודד את מה שהוא יכול למדוד, אבל מכאן ועד להגיד שמה שאי אפשר למדוד לא קיים, הדרך עדיין ארוכה. אין למחקר כלים להעריך מסורות בעל פה. הוא לא יכול, מעצם טבעו. כי המסורות האלה אין לך איך לבדוק אותם. ולכן אתה לא יכול להעריך אותם, מתי הם נוצרו, מתי הם מתוארכות, מתי הם, איך הם הועברו. אנחנו רק יכולים לגלגל כל מיני דברים, כן, לנסות לראות איך זה נראה, אז אין לך טקסט. ואין לנו שום כלים להעריך את העניין הזה של מסירת מסורות בעל פה. אין שום ספק שנמסרו מסורות מורכבות מאוד ומסובכות מאוד בעל פה. אני אתן שתי דוגמאות. דוגמה אחת זה השירה הערבית שקדמה לאסלאם, לפני הקוראן. הם העבירו שירים של אלפי שורות בחרוזים בעל פה, מדור לדור, במשך מאות שנים. אנחנו אפילו את זה לא יכולים לדעת, אנחנו משערים, כן? שהמנגינה עזרה לזה, אבל אולי, אולי כן, אולי לא. כן, אבל למשל כשאתה עובר לבתי המדרש של בבל, בתקופה הרבה יותר מאוחרת, עד תקופת הגאונים, הכל בעל פה, עוגיות שלמות של מהלכים ארוכי טווח של אמוראים שמסתרים על מאות שנים, הכל עובר בעל פה, בלי מנגינה. ו... זה לא אותו דבר, זה לא מקהלה. יש טנה שמשננת משהו, אני לא בטור אפילו שהוא מבין, אבל הוא משננת סוגיות שלמות, ועכשיו הדיון מתפתח בבית המדרש, הדיון הבא כבר יהיה שוב בעל פה, כולל מה אפשר, אפשר, עובדה שאפשר. אז ככה שהרבה אנחנו יכולים, האמירה הזאת של האם היה פה תרבות כזאת או לא היה, חסר לנו הרבה מידע פשוט, וזה אחד הדברים גם כן שמאוד חשוב לומר, על העבר, בסופו של דבר אנחנו יודעים רק מה שאנחנו יודעים, ואין לנו מושג מה אנחנו לא יודעים. וההיגיון נותן שמה שאנחנו לא יודעים הוא הרבה יותר גדול. ואנחנו פשוט לא יכולים, אין לנו שום דרך להעריך אותו. אני רוצה להסב את תשומת לב השומעים לכך שההסבר שהצעת עכשיו חגי, הוא בעצם, יש לו משמעות. אם אנחנו באים ואומרים שחלק ניכר מהספרים הללו התגלגלו אלינו בשלבים מאות שנים של גלגול בעל פה, אני חושב שזה מעלה תהיות. איך דברים מתגלגלים בעל פה? האם כשדברים מתגלגלים בעל פה מאות שנים הם נשארים מאמנים ב-100% למקור, לעובדות ההיסטוריות? אני חושב שמה שאמרתי עכשיו הוא בדיוק ככה, כשמגלגלים דברים בעל פה הם נשמרים מדויק. כשמתחילים לכתוב אותם, אנשים כבר מתחילים לתקן. ואז יש גרסאות. נגיד שבנושא הזה, זה אחד הנושאים שפרופסור פינקלשטיין באוניברסיטת תל אביב, זה כלי שהוא משתמש בו בצורה מאוד מאוד חריפה כדי לתקוף את המאמנות, כן, אומר את הדבר ההפוך. ומעניין לומר לראות את הדברים, את אותן עובדות לפרש על דרך ההפך לחלוטין. חגי, אני רוצה להתעקש. איפה אתה מזהה את הנקודה הכואבת ביותר, את הפער החריף ביותר בין מקרא ובין ארכיאולוגיה? אחרי ההתנתקות נהגו לומר, יהיה פתרון לכל מתיישב. נכון? זה מה שאמרו. אז על אותו משקל, יש פתרון לכל קושייה ארכיאולוגית. כל קושייה שיעלו, שהנה זה לא תואם למה שכתוב המקרא, יש תירוץ. זה לא תואם למה שכתוב המקרא, יש תירוץ. האי, לא, זה לא האי. אין יישוב ביריחו בתקופת יהושע, יש שרידי יישוב מהברונזה המאוחרת. וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אבל עצם הצורך הזה לעמוד כל הזמן בפינג פונג, אתה כל הזמן זורקים אליך כדורים, אתה צריך להיות מוכן ולהדוף אותם, אתה משחק טניס. וזה בסופו של דבר מתיש. עכשיו, זה מתיש לא רק במובן הפיזי, זה מתיש מנטלית. זאת אומרת, אתה לא יכול, התחושה הזאת שיש פה עולם שלם, שפשוט לא מתחשב במה שהמקרא מספר, אלא הוא מעלה את העובדות שלו. ומהעובדות שלו אתה יכול, אם לא היה את המקרא בצד, היינו בונים דברים אחרים לחלוטין. ואז פתאום מגיע המקרא, מספר את הסיפור שלו, ואתה אומר, רגע, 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 אולי אני צריך לפרש את הכל אחרת, אבל משהו כאן לא בסדר. זאת אומרת, האם אתה נוהג ביושר? זאת אומרת, הנקודה הכואבת ביותר היא השאלה האם באמת אדם שמאמין במקרא יכול להיות ארכיאולוג אובייקטיבי? נגיע לשאלה הזו תכף. אני רוצה להישאר בקושייה. אני חושב שלא כל הציבור שיושב כאן הוא ציבור שמכיר את הסוגיות. אנחנו זרקנו עכשיו, כן, בתוך כדי הדברים,
ההתנחלות ו... בואו רגע, אני אשתמש בדוגמה שאתה העלית, חגי. בספר יהושע מתוארים הכיבושים של יהושע המרכזיים ביריחו ובעי. כשמגיעים לשטח אנחנו בבעיה קשה. חברים, בתקופה הזו אין ממצאים. אז יש אין חומות ביריחו מהתקופה הזו. אלה העובדות, לא חומות של ממש אין. מה לעשות? עכשיו, איך מתמודדים עם השאלה הזו? ובעי, אבל השאלות לא מסתיימות שם. שאלות ממשיכות כמעט בכל סוגיה, גם מאוחרות יותר אגב, שמפגישים בין תנ"ך ובין ארכיאולוגיה, עולות שאלות. עכשיו, אני רוצה רגע לבחור סוגיה אחת. חגי, סוגיה אחת שתציג בקצרה, כי באמת הזמן שלנו מאוד קצר, שאתה באופן אישי מרגיש שעוד, שהפתרון שלך אולי הוא עוד לא 100%, אין לך תשובה מספיק טובה. אולי אם יש דבר כזה. נורא קשה, אני לא תראה. קודם כל, האמת צריכה לאמר שבכל מקום כזה שאתה נתקל בקושייה כזאת, אתה חוזר אל הספר, ואז אתה מוצא שגם בספר עצמו יש קושיות. זאת אומרת, בלי קשר לארכיאולוגיה, הספר מלא סתירות. ואתה צריך לפתור אותם קודם, ואז יכול להיות שהפתרון אחד ישתלב עם הפתרון השני. זה יכול להיות. אבל שוב, הקושייה פה היא הקונספט, זה לא בעיה אחת ספציפית. התכוונתי לזה, אין בעיה אחת ספציפית שאי אפשר לפתור אותה. אבל עצם הצורך הזה לפתור בעיות כל הזמן, אומר שיש פיל בחדר. כן, אתה לא יכול כל הזמן לעקוף אותו. אני אתן, אני יודע, אולי דוגמה, יישובי ההתנחלות, תרבות ההתנחלות. אוקיי, יש לנו על פני גב ההר במשך המאה ה-12-11 לפני הספירה, נוסדים עשרות, מאות נקודות יישוב קטנות של, אני יודע, ככה 15-20 יחידות דיור שכל אחת היא כמה? 4-5 מטר או משהו דומה לזה, מסודרות במעגל, אנחנו נוהגים לקרוא להם יישובי התנחלות. דלים, פרימיטיביים, עם חצר משותפת שבה יש בורות של בישול וכל מיני דברים מהסוג הזה. והם יופי, מתאים לנו יופי לסיפור המקראי, בדיוק הסיפור של תקופת ההתנחלות, אבל לא לגמרי מתאים, כי זה לא יושב על אזורי ההתיישבות הכנענית בכלל. יישובי ההתיישבות הכנענית, הערים הכנעניות שכתוב עליהם, הוא השמיד אותם ולא השאיר שריד, ועבר לעיר הבאה למוחרת, וגם אותה השמיד ולא השאיר שריד, והנה הערים כולם קיימות. וההתיישבות היא תמונת הנגטיב של התרבות הכנענית, היא לא יושבת עליה. ויש פער בתהליך ההתנחלות בין אזורי הארץ השונים. ואתה מפגיש את זה עם המון שאלות אחרות של הקשר שלהם אל התרבות הכנענית מבחינה חומרית. ואתה מבין שאולי הקושיה היא לא כל כך קשה, אבל ברור שהמקרא לא סיפר את כל הסיפור. וזה דבר שהוא, אני חושב שהוא פשוט, כן? שהמקרא לא סיפר את כל הסיפור בעניין הזה. יש, טוב, נלווים לזה הרבה בעיות, אבל למדתי שוב, הבעיה המרכזית בעיניי היא בעיית הקונספט. זאת אומרת, זה שאתה נצרך בכלל לתת תירוצים. זאת הבעיה המרכזית. אני לא רואה את זה כך. קודם כל, חגי אמר בצדק שסתירות יש בתוך התנ"ך. אז אני תמיד התחלתי את השיעור מהסתירה בין יהושע י' ג' ליהושע י' ת'. האם הכל בא? האם הכל קרה? או שהארץ נשארה הרבה מאוד לרשתה. ושופטים פרק א' מוכיח שההתנחלות היא תהליך, וזה מה שאנחנו מוצאים בשטח. אני לא התחלתי מהבעיה, אלא מהמקרא. אז אני צריך להסביר למה תיארו את הכיבוש כאילו הארץ כולה נכבשה בבת אחת, במכה אחת. בספר יהושע עצמו זה לא ככה, ובשופטים א' זה ודאי לא ככה. ולכן מה שצריך להסביר זה משהו כמו ניצחנו בששת הימים, בשישה ימים ניצחנו את כל העולם הערבי. ועכשיו אנחנו 50 שנה רק מתחילים להתמודד עם הבעיות שנוצרו. זה, ככה הסברתי את זה, בתנ"ך עצמו, ולכן מעולם לא ראיתי בעיה. עכשיו אני רוצה להגיד משהו עקרוני על הממצא. יש פער ענק בין ממצא להיעדר ממצא. כמעט כל הממצאים שנמצאו, אני אומר כמעט לשם הזהירות, תואמים למקרא. הבעיות הן, לא מצאנו, אין ממצאים,
שאלתי את פינקלשטיין כשהיה עוד, כשעוד חפר בשילו, עוד לפני שחפר בשילו, כשעוד חפר בעיז בצרטר. כן, בשלב המוקדם. שאלתי אותו מה הבעיה שלך. הוא אמר לי אין אלבי בבקעת באר שבע. באר שבע ערד, אין ברונזה מאוחרת ולכן לא יכול להיות הכנעני מלך ערד. וואלה, אמרתי שאלה מעניינת, חזרתי הביתה, קראתי, פתחתי את התורה, במדבר כ"א, וישמע כנעני מלך ערד יושב הנגב. חזרתי, אמרתי לו בהזדמנות אחרת, בזכותך הבנתי שתי מילים בתורה. אם אתה מסכים, לא מסכים, זה לא חשוב לי. אני הרווחתי. יושב הנגב הכנעני מלך ערד, הוא לא מלך בתל בעיר בצורה, הוא מלך של שבטים נודדים. התורה אמרה את זה בשתי מילים. זה הרווחתי בזכותו של פינקלשטיין ואמרתי לו את זה. אין אלבי בבקעת באר שבע. אין ממצאים בסיני מיציאת מצרים. אין ממצא הולם מתאים של אלבי ביריחו, יש אלבי ביריחו, אבל אין כלים דוגוניים, והחומה היא אולי החומה של האמבי, דברים כאלה. האי, החפירות לא מתאימות. כתבתי מאמר, בדקתי, הגעתי למסקנה שהאי נמצאת ליד עין סמיה, מתחת לכוכב השחר, כתבתי על זה מאמר, אמר לי ישראל פינקלשטיין, זה הדבר הראשון שאני שומע בסוגיית האי שיכול להתקבל על הדעת. מספיק לי. הזיהוי של האי הוא לא נכון. עכשיו, כשאני רואה שהממצאים תואמים והבעיה היא ההיעדר, אז אני שואל, שאלתי אותך חגי בטלפון לפני, אתמול שלשום, איזה אחוז ממה שהיה שרד ואיזה אחוז ממה ששרד מצאנו? אז כבר אמרת שהאחוז זהיר מאוד. כשאנחנו, כשיש לנו כל כך מעט ממצא, להגיד לא מצאנו, זה נימוק מדעי חלוש ביותר. בעיקרון, ברמת העיקרון. ואז אני הולך לממצאים עצמם, איפה כן מצאנו. אז אני אספר את זה דרך סיפורון קצר. אין ממצאים בשטח, הייתה הכותרת של זאב הרצוג בהארץ, ומתקשרת אליי עיתונאית מעיתון הארץ, ושואלת, מבקשת ממני תגובה. כמו פה בערך. אמרתי, אמרתי לעצמי, החוקר אומר אין ממצאים בשטח, ועכשיו הרב יגיב? זה לא טוב. רבע שעה ניסיתי לשכנע אותה שהיא עשתה עבודה מדעית לא מספיק טובה כי היא לא ראיינה את אדם זרטל. הצלחתי לשכנע. פעם אחת הצלחתי לשכנע את עיתון הארץ. אחרי שבועיים הייתה כתבה ראיון עם אדם זרטל מול זאב הרצוג ואז הבאתי את דעתי. למה עד היום ממצאיו של אדם זרטל לא נלמדים בפקולטות ידועות באוניברסיטת תל אביב ובכל מיני מקומות והם לא רלוונטיים. מרגע שהכרתי את אדם זרטל, הלכתי, נסעתי לאריבל, בסוף העונה הראשונה. אמרתי לו, אדם, תשכנע אותי. יש לי המון שאלות, לא רואים מפה את שכם, כל מיני דברים, תשכנע אותי. הוא ב-20 דקות שכנע אותי שזה מזבח. אני לא אלאה אתכם, זה מאמר שכתבתי, הוא נמצא, אפשר לקרוא אותו. זה לא מגדל חקלאי. אמר לי אדם זרטל במרירות, בשנותיו האחרונות, שום עבודה מדעית לא נכתבה מול העבודה שלי. לשלול אותה, אפילו לא אחת, בכל העולם. לא על איבל, לא על אל אחוות, על סיסרה, ולא על האתרי כף הרגל בבקעת הירדן. שום עבודה מדעית, התעלמות מוחלטת, למה? כי זה מערער את כל מה שמקובל. כי זה חוזר עוד פעם לוויליאם פוקסוול אולברייט, שחשב שיישובי ההתנחלות בהר, זה מתאים למקרא. וליגאל ידין שחשב שהממצא בחצור מתאים למקרא. אחרי הערעור של פינקלשטיין על חצור,
חזר אמנון בן תור מטעם אוניברסיטה העברית וחפר בחצור והוכיח שידין צדק. אני כמעט כל שנה מוליך לשם קבוצה ומראה איפה חומת הסוגרים מסתובבת ואיפה החומה מימי אחאב בורחת הלאה, איך השער ששת התאים כן מתחבר. אם ידין צדק, אז נכון, יש לנו שאלות מה עושים במגידו, יש, נשארו פרטים. מה ידין אמר על יריחו? שחומת האמבי היא ששימשה גם באלבי. מה אמרה קטלין קניון שחפרה ביריחו? היא לא חשבה שזה סותר את התנך. היא אמרה, תל יריחו היה עזוב כל כך הרבה זמן שהשכבה העליונה נסחפה מראש התל. הספר נקרא בעברית, חשפנו את יריחו וצחקנו ואמרנו שבעצם צריך לקרוא לו, שחפנו את יריחו. למה התל נשאר עזוב כל כך הרבה פעמים? המקרא מספר לנו, כי עד ימי אחאב אף אחד לא בנה אותו בגלל קהילת יהושע. הממצאים מאוד מאוד מתאימים. ואתמול כשדיברנו, עוד אני חידשתי לך מה שהתחדש לי רק השנה, שצבי גל חפר בגליל המערבי העליון, בחורבת ראש זית, מצפון לקאבול, קילומטר וחצי, ועל כפר ישראלי מהמאה ה-11 לפני הספירה, פחות או יותר, יש מצודה פניקית מובהקת עם מאות קנקנים, עם סימנים ברורים לשאריות של שמן, יין וחיטים, והוא עצמו אומר, זה בדיוק הסיפור על שלמה וחירם עם ארץ כבול, בדיוק בכבול, כמה אנשים יודעים את זה? למה את זה לא מספרים? כי זה מתאים למקרא. טוב, אני חושב שזה, יש כאן בעיה מבנית בפאנל הזה. נצנת פה שלושה אנשים דתיים שהתנך בשבילם הוא המדריך לחיים, ואתה שואל אותם, תסתדרו עם הארכיאולוגיה, אנחנו לא נסתדר עם הארכיאולוגיה. אבל זה מובן מאליו, אבל אני בכל זאת רוצה להתעקש על העניין הזה שהבעיה קיימת, ואני רוצה, דווקא מהכיוון האקדמי, הלל מקודם הפליג בשבח האקדמיה האובייקטיבית, המדויקת, הנטולת האג'נדה, והנה מהצד השני בא רב יואל ואומר, האקדמיה מלאה אג'נדות, לכן היא לא מלמדת את מה שמתאים למקרא. בסדר. תראה, מילה בזכותו של פינקלשטיין, הוא לא מקובל על תזה. הוא כבר החליף את דעתו שלוש פעמים לפחות, מה שאני יודע, וזאת אומרת שהוא לא מקובל נגד התנך או בעד התנך, הוא באמת מחפש אמת. עכשיו, את הדבר, מה שעשה פינקלשטיין ביחס לתנך, לא יכול לעשות ארכיאולוג דתי. זאת הבעיה המרכזית שלי. זאת אומרת, אם אתה רוצה להיות ארכיאולוג שמתעסק במחקר ארכיאולוגי, עכשיו הארכיאולוגיה בטהרתה לא רוצה להיות רקע למקרא, היא לא רוצה להיות מדע עזר, היא רוצה לחקור את השתלשלות התרבויות העתיקות, את הקשרים ביניהם, את ההתפתחות הפנימית שלהם, את הקשרים בין מסופוטמיה למצרים, לחטא, לאוגרית, למיטני ולקש ולמי שאתה רוצה, והקשר שלהם לארץ ישראל. והמקרא הוא אותו בסדר, אוקיי, יש פה עוד תעודה אחת שמספר, שמנסה לספר מה היה פה בתקופה הזאת, ואתה מנסה לבנות תמונה אובייקטיבית על סמך הכלים המדעיים העומדים לרשותך. המדע עובד על פי נתונים שעומדים לרשותו, מנסה לבנות מודל שיחבר את כל הנתונים שהוא מוציא באמצעות כלי המדע הכי מדויקים שלו, בצורה הכי מסתברת, שתחבר בין כל הנקודות בקווים הישרים ביותר שאפשר ולא בפטלטלים ביותר שאפשר, ולבנות מודל. אנחנו כל הזמן עומדים מהצד עם הפנס הזה הגדול של התנך, אומרים, רגע, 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 זה לא בסדר, את הקו הזה תעקם לפה, את ההוא תקפל לשם, פה אתה לא יודע ולכן אתה צריך לעשות עיקוף. זה לא עובד ככה. זאת אומרת, בדרך הטבע, אם אני אבוא להציע איזושהי תיאוריה שתסדר את הממצאים עם התנך, תגידי לו, חכם גדול, אתה עם כיפה על הראש. אני לא יודע איך להיחלץ מהפלונטר הזה. אני באמת לא יודע אם אני מסוגל להיות אובייקטיבי ביחס לארכיאולוגיה. אני אוסיף מילה בכיוון של חגי, מילה שגם שמאוד מעיקה על הלב שלי כאיש תוכן ביר דוד. אנשים נוטים להתייחס אל הארכיאולוגים כאל קבלני אפר של היסטוריונים.
זאת אומרת, אנשים שנועדו להסיר את השכבות כדי שנוכל לאתר. ואז אנחנו מגיעים אל ירושלים, שהיא עיר מופלאה ומלאת שכבות. והדבר היחיד שחשוב, אתה רואה קבוצות, יש לנו בעיר דוד 600 אלף איש בשנה, ואין חשיבות לא לאדמה ולא למעיין ולא לגובה ולא להרים, אלא רק השאלה אם אתה תוכל להדביק על הנקבע, למשל, את התווית חזקיהו. ואז מגיע אחד מהמבריקים שבארכיאולוגים הישראלים, רוני רייך, ואומר נקבת חזקיהו, אני מתנצל אם אני שובר את הלב ל-50% מהיושבים כאן, היא לא נקבת חזקיהו. זאת אומרת, היא נקבה, 533 מטר נקודה 10 סנטימטר נקודה 3 מילימטר, חצובים יפה בסלע, אבל לא בנה אותה חזקיהו ולא נגד המצור האשורי. ומזמינים אותי בכמה מקומות כדי להגן על התנ״ך, כי אנחנו חייבים למצוא את ספר מלכים, את ומקווה עשיתם לבריכה בנחומותיים, ולא ייבטם אל עושה ויוצרה מרחוק לא ראיתם, אני חייב להגן. עכשיו, המועקה הזאת, אני הרגשתי כשחגי ניסח אותה בתחילת הדברים, אני לא יודע אם הדברים עברו בדיוק, היא מועקה, כי קודם כל אתה נדרש להיות לא ישר. זאת אומרת, התפקיד שלי עכשיו לבוא ומהר מהר מהר להחזיר את השטח אל התנ״ך כדי לסדר את התמונה, והמועקה השנייה, היא בגלל שאני רוצה ללמוד ירושלים. זאת אומרת, פתחת את הדברים באיזשהו דיאלוג ואמרת, צדק משמיים, אמת מארץ עצמה וצדק משמיים נשקף, זאת אומרת, אנחנו מדברים על איזשהו דואליות כזאת, אני רוצה רגע ללמוד את, את ירושלים. כאדם שלומד את ירושלים, למה היא נפקא מינה, אם תשאלו, ספר שחגי, אני חושב שאתה לא מסכים איתו, אבל הוא ספר יפהפה, זה ספר שכתב אבי פאוסט, שהוא עוסק בארכיאולוגיה חברתית של תקופת המקרא, והוא אומר, אני אלך וילמד את הבתים של החברה הישראלית הקדומה של תקופת הברזל 2, לא בשביל לזהות את 2000 המרכבות של אחאב, ולא בשביל לזהות את מלחמת האחים בין יהודה לישראל במאה הזאת או במאה האחרת, אלא בשביל לראות איך ישראלים גרו. עכשיו, יכול להיות שאתם לא תקבלו את התיאוריה שלו על זה שבית ארבעת המרחבים הוא מהפכה, אני יודע שאתה לא מסכים לזה, אבל שבית ארבעת המרחבים הוא איזה מהפכה בתוך הצורת הדיור הארץ-ישראלית, וזה לא מהפכה, הוא כן מהפכה? סליחה, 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 סליחה. זכרתי ששמעתי אותך פעם על זה. אז בית ארבעת המרחבים הוא... אוקיי. אז בית ארבעת המרחבים יבוא אבי פאוסט ויגיד, הוא מהפכה בצורת הדיור, והוא מהפכה שמשקפת משפחה שוויונית. תאהבו את הטענה הזאת, אל תאהבו אותה, תגידו שבית ארבעת המרחבים צומח מטיפוסים כנעניים, לא צומח מטיפוסים כנעניים, כך או אחרת סוף סוף בא בן אדם ואומר, מעניין אותי ללמוד את החברה הישראלית הקדומה, לא בשביל להדביק לה ואי ונוזיה ומגדלים בירושלים. מעניין אותי ללמוד איך העיר מדברת, מה קורה בה, מה נמצא בה, בלי לשייך. עכשיו, השיוך הזה הוא כמו חור שחור שמעקם לך את המחשבה, כי אתה במלחמת התגוננות ישירה. אני חוקר מגילות, אני מתעסק בשנים האחרונות, וכל הזמן אני רק צריך למצוא איפה המשנה מדבר. אני רוצה רגע ללמוד את מגילת המקדש, כי מעניין אותי למצוא את השורשים שלי, את הזיכרונות שלי, את היסודות של מה זה, למצוא אותם, לראות איפה הם נמצאים. ובמובן הזה, בארכיאולוגיה מקראית, יש איזשהו פשע כלפי התנ״ך וכלפי הארכיאולוגיה, ואני עוד משפט אחד, אני עצבני טיפה, עוד משפט אחד אני אוסיף, שכשאתה מדבר על ההשפעה של זה, על המקרא, וזה הרב יואל צעק על זה לפני 10 שנים, שמעתי אותו, אתה קורא ספר כמו ראשית ישראל של ישראל פינקלשטיין. אני קראתי את הספר הזה יום אחרי שהוא יצא לאור, והזדעזעתי לא בגלל שנאמר לנו שמה שאין ממצאים מהמאה העשירית בירושלים, זה לא הטריד אותי, כי הוא זה, אני נמצא בירושלים, אני מכיר את המאה העשירית, יודע מה יש, מה אין, חושב על זה את המחשבות שלי, זה לא הטריד אותי. מה ששיגע אותי וגרם לי לא לישון, זה שקראתי ספר שלם, שלוקח את ספר מלכים, א', וספר מלכים ב', שזה מה זה מלוכה, ומה זה נבואה, ומה זה שלטון, ומה זה בית דוד, ומה זה פוליטיקה, ואומר, זה הכל מניפולציה של יושיהו כדי להשתלט כנגד ובעד וכולי. זאת אומרת, התפיסה הארכיאולוגית שהיא תפיסה כל כך מטריאליסטית, אנחנו חוקרים חומרים, לוקחת את התנ״ך, פרקים שהם אולי אידאים לחלוטין, ועושה להם רדוקציה לתוך ממצא ארכיאולוגי. במובן הזה, הסטרא אחרא בכבודו ובעצמו, פיליפ דייוויס למשל, שבא ואומר לחפור תנ״ך, זה כמו למצוא את המדינה של אפלטון, את הפוליטאה, אז הוא אולי מעצבן אותנו, כי אג'נדה אנטי-ישראלית גורמת לו לומר שאין ממצאים, וזה שקר, וזה שקר כנגד המדע, אבל יש נקודה עמוקה במה שהוא אומר, שרגע לפני שאתה מדביק פרק לשטח, תבדוק מהו השטח, תקשיב לו בפני עצמו, ותדע, כמו שהרב יואל אמר מקודם, תדע לקרוא תנ״ך, לא הכל פוליטיקה, לא הכל כרונולוגיה, וזה כאן, זה פשע כפול שמתרחש בזה הרבה שנים בעיניי. לפני שהרב יואל לוקח את זה, משפט אחד, זה לא ארכיאולוגיה שמה שפינקלשטיין עשה, זה חקר המקרא השם. חקר המקרא היום הוא קרימינולוגיה. כן.
הוא מחפש מניעים כל הזמן. אז כן, בסדר. קודם כל, מה שאני אומר על ישראל פינקלשטיין, אני אומר בתור מי שמכיר אותו ומוכיר אותי, ואני אומר לו את הדברים גלוי ישר בפנים, אני לא אומר לכם דבר שאני לא אומר לו, סתם מתוך יושר, ופגשתי אותו בצרטה, ופגשתי אותו בשילו. אני חושב שיש לי יתרון בזה שאני לא עברתי דרך האקדמיה, לא כסטודנט ולא כמרצה. אני יצרתי את האקדמיה התורנית, האקדמית פה, זה הכל. לכן אני עצמאי. הבעיה שלי עם ישראל, שבעיר דוד הוא חולק על לילת מזר שחפרה, ובחצור הוא חולק על אמנון בן תור שחפר, ובקייפה הוא חולק על יוסי גרפינקל שחפר, ועוד כמה מקומות כאלה, ואדם זרטל הוא בכלל לא רלוונטי, ולכן, עם כל הכבוד, אני לא יכול להגיד שזה המדע, זה לא יכול, הוא נזכר כאן כבר 3-4 פעמים. זה אי אפשר ככה. אז כיוון שאני זיהיתי את הפוטנציאל של אדם זרטל והלכתי איתו שנים על גבי שנים במחקריו, אני חושב שהמחקרים של זרטל מחוללים מהפכה במדע הארכיאולוגי בגלל שיש שם ממצאים חיוביים ולא העדרים. מה אין ומה לא מצאנו ומה לא ראינו, אלא מה כן. ואני למשל הבנתי מחדש את מעבר הירדן של בני ישראל. מעבר הירדן של בני ישראל, בקיצור, הם לא הלכו בטור אחד מול העיר יריחו. הם עברו מאדם העיר עד ים המלח לאורך עשרות קילומטרים. והחלק הצפוני הלך ישר לאזור עיבל. כי הממצא העיקרי הוא בכלל באמצע בקעת הירדן ולפנימה אל תוכי הערים. שם הממצא העיקרי. זה ישנו. אז אני חי במקום אחר מבחינת התחושות הפנימיות שלי. אני רוצה לומר מילה בעניין הזה. המפגש שלי הוא באמת בעיקר אקדמאי. ובעולם האקדמי, כשאתה יושב אפילו באוניברסיטת בר אילן השמרנית, אבל בטח בתל אביב ובטח בירושלים, ואני רוצה לומר פה דבר נוסף. פינקלשטיין, פרופסור פינקלשטיין, אדם חכם, הוא רואה את עצמו כדעה שבאה מן המרכז. ותוקפים אותו משני הכיוונים, יש מי שאומרים לו, אתה שמרן, אנחנו הפכנו אותו לסמן השמאלי הזה, זה לא אקדמית, זה לא נכון, יש דעות הרבה יותר חריפות משל ישראל פינקלשטיין. עכשיו, למה אני אומר את הדבר הזה? הדיון כאן מתקיים בין כותלי מכללת הרצוג, וטוב שכך, והוא דיון בין אנשים, כמו שחגי אמר, שמאמינים, אוהבי תנ"ך, מוקירי תנ"ך, אגב, גם ישראל פינקלשטיין הוא מוקיר תנ"ך, הוא חושב שהתנ"ך הוא ספר חשוב וראוי לעיין בו, ויאמר לזכותו, הוא גם מכיר תנ"ך, שלא כמו כל הארכיאולוגים שעוסקים בתקופות הללו. אני אומר את הדברים כי חשוב לומר שמחוץ לכתלים האלה, שהם כתלים חשובים וטובים, יש דיון שמתנהל בשפה מעט אחרת, ואני חושב שטוב שאנחנו היושבים כאן, מעבירים בינינו את הכדור הזה ושואלים את עצמנו את השאלות האלה, בסופו של דבר כנראה אנחנו יוצאים נזכרים. סבי כתב דברים במאמר בשם אמונה ופרשנות המקרא, והוא כותב כך: כללו של דבר, לא כדרך הכנסייה הקתולית דרכה של כנסת ישראל. יש לכנסייה פירוש מאושר ומקודש, והסוטה ממנו הרי הוא כופר. לא כך הדבר אצלנו. הפרשנות הקלאסית שלנו היא בת חורין לגמרי. בתורה, אחרי פשוטו של מקרא, אין היא תלויה לא בדברי חז"ל ולא במוסכמות של קדמונים. ואני מדלג. פרשן בן ימינו חייב כמובן לבחון את הדברים לאור מצב הידיעות בימינו, בבלשנות, בהיסטוריה, בריאליה, בארכיאולוגיה, בגיאוגרפיה ובכל שאר ענפי הידע האנושי. אם הוא עושה כן, הרי הוא הולך בדרכיהם של הקדמונים, ואפילו אם חולקו עליהם באלף פרטים. חגי, האם אתה מזדהה עם הדברים?
אני חושב שזה לב הבעיה. זאת אומרת, הדרך של בית המדרש היא צעידה בעקבות הראשונים. אין בתנ"ך צעידה בעקבות הראשונים. עכשיו יש, זה לא נכון שאין, יש. אבל כשאתה מגיע אל הדור הזה ואתה אומר, אילולי הממצא הארכיאולוגי לא הייתי מבין משהו בתנ"ך, אז השאלה תמיד שנשאלת היא, אז רגע, איך הבינו את זה עד היום? זאת אומרת, אם רק במאה ה-50 שנה האחרונות אנחנו מכירים כל מיני דברים, אז 2000 שנה כל דורות הראשונים והגאונים והאחרונים, שכולם חיו בטעות? כולם לא הבינו נכון את מה שהתנ"ך אומר? יש בעיה עם האמונה, עיקר האמונה שלנו בנצחיות התורה, זאת אומרת, משהו פה בעייתי, כאילו אני יכול לתרץ, בסדר, אני כל דור מבין בדרכו שלו, זה מה שאני אומר גם, יש לי ברירה אחרת, אני חי היום, אבל אתה לא יכול להשתחרר בכל זאת מהקושייה הזאת, זאת אומרת, זה לא, אתה מספר לאנשים, אני אמרתי את זה בהתחלה, אתה מספר לאנשים את הסיפור הזה של הורוס וסט, ואת איזיס שמחביאה את הורוס בסוף, כדי שסט הרשע לא ימצא אותו, ואחר כך הוא חוזר ונלחם בסט ומוריד אותו מכיסו, ואתה אומר, רגע, זה הסיפור של משה בתיבה, זה לא הסיפור הבבלי על סרגון מלך הקד ששמו אותו על הנער שישות. את משה לא שמים על הנער שישות, מחביאים אותו על הסוף כדי שהוא לא ישות, כי אחרת יטרפו אותו התנינים. רגע, הסיפור הזה הוא סיפור מצרי. מה התנ"ך עשה פה? אז זה בעיה הרבה יותר קשה מאשר להגיד אין ממצא. יש ממצא, הוא הבעייתי. אתה אומר, אתה לא יכול להבין כל מיני דברים בעיקרי אמונה, בתפקידו של נביא למשל. אם אתה, ברגע שיש לך את הרקע הזה על תפקידו של הנביא במקדשי העולם העתיק, ויש לך את כתובת בלעם בר באור איש חוזה אלוהים שנתגלתה בדר אללה לפני איזה 50 שנה, ופתאום מתברר לך שהאיש הזה הוא עובד אלים מוחלט, ששם הוא אומר נבואות בשם אלים, בשם שגר ואשתר, יש אל כזה בשם שגר, כן, מי שלא יודע. וכשהוא פתאום, המקרא עושה ממנו צדיק יסוד עולם, כן, בעל אתונו, אבל חוץ מזה הוא... בסדר, אבל הוא מדבר בשם איזשהו אל אחר? הוא מדבר עם אלוהים. בסדר, אוקיי, עכשיו אנחנו חכמים גדולים, אנחנו יודעים להגיד, הנה, אתם רואים, אבל לא הבנו את זה עד היום. כל כך הרבה דברים שאנחנו לא מבינים שנוגעים לעיקרי אמונה, זאת אומרת, אתה יכול הרבה פעמים לומר, עצם האמונה, כאילו אמונה באלים, זה לא דבר חדש. מוסר הוא לא דבר חדש, כי אתה לומד שכל ספרות החוכמה המקראית בנויה על הספרות המצרית, כולל ציטוטים של פרקים שלמים מתוכה כמו שהם, ואז אתה רואה את הפנים הנפולות של התלמידים בכיתה שאומרים, אז איפה המקוריות? ואני אומר להם, מה זאת אומרת איפה המקוריות? להפך, עכשיו אתה צריך ללמוד את זה על רקע מה שיש שם, וללמוד מה באמת חידש המקרא. כן, אבל זה כבר אתה מסביר אחרי מעשה, אחרי שהכנסת להם את סתירת הלכי. זאת אומרת, אתה מערער עולם אמוני מוצק מאוד, שככה לומדים יהודים כבר 2000 שנה, ופתאום אתה בא ואומר, אני בן המאה ה-20, אני סוף סוף מבין את התנ"ך. עד היום לא הבינו אותו, עד היום לא ידעו איפה לשים את המוקד, עד היום לא הבינו מה החידוש המרכזי שלו, חשבו כל מיני דברים שהם החידוש המרכזי, והנה מתברר שהם כבר עובדי האלילים אמרו אותם. אני אסביר לכם מה רצה האלוהים לפני 3,000 שנה. זה קצת יהיר. בבבא בתרא, בדף ט"ו, הרב יואל, בבבא בתרא, דף ט"ו נאמר, שנייה, הזמן שלנו ממש ככה אוזל, מתנצל, איוב לא היה ולא נברא, אלא משל היה. חכמים אמרו את זה בלי שארכיאולוגים באו וסתרו להם על לחיים, כך אמרו, וכך אומר גם ריש לקיש במדרש. אני רוצה לשאול אותך, הרב יואל, האם יש מה ש... כאנשים מאמינים, היינו רוצים לומר ואנחנו לא מעזים. האם לנו היה את האומץ לבוא ולומר מה שריש לקיש אמר, שאיוב לא היה ולא נברא? האם באופן כללי, אם יש משהו כזה? אני, אין לי הבעיה הזאת, אני לא חי בבעיה הזאת, כבר שכבר אמרתי לכם, אני לא במצוקה הזאת בכלל. כתובת בלעם בשבילי אושר בלתי רגיל. קודם כל, בלעם בר באור נמצאה כתובת. והוא היה נביא מדייני, ויש מקדש מדייני שמשמר את זכרו כמו שאנחנו משמרים את זכרו של משה. זה ניצחון אדיר של ממצא תואם מקרא. עכשיו, המקרא לא אומר אחרת, אלא זה שהשם שם דבר בפי בלעם. וחז"ל אמרו באומץ
שמשה כתב פרשת בלעם. זאת אומרת, אילו זה נכתב ביד של בלעם, היו שם שגר ואשתר ואלו, וזה, אין דבר כזה, ולכן זה נכתב בלשון של התורה, הלשון המונותאיסטית של התורה. זה אמרו חז"ל, והם אמיצים, וזה מצוין ונהדר, ואין שום בעיה. אני לא רואה בזה שום בעיה. איוב לא היה ולא נברא, פירושו שבכל דור יש איוב. כך הרמב״ם מבין את הגמרא הזאת. וזה נכון. אבל אתה שואל אם יש רקע מסוים בחוכמת קדם, גיאוגרפי והיסטורי, כן, יש. זה לא מסובך לגלות אותו גם. המענות קדמו למסגרת. ואידך זיל גמור. אני לא חי במצוקה הזאת, וחבל לי שאתם נמצאים שם, פשוט חבל לי. אני, אילי אתה פחות נדמה לי. גדלת אצלי קצת. אני חושב שההתאמה היא הרבה הרבה יותר גדולה מאשר הבעיות. אין לי שום בעיה עם זה שאנחנו מבינים היום דברים שלא הבינו פעם, אז מה? רש"י היה מתלהב, הרמב"ן היה מתלהב, הרמב"ן הגיע, אמרת לי שאתה בזה את מסכים, שרמב"ן היה... מחקר, חוקר. אז אני מבית מדרשו של רמב"ן, הרמב"ן הגיע לארץ, באקו הראו לו מטבע, הוא ביקש שומרוני שיקרא לו כתב עברי עתיק, כי הוא לא ידע לקרוא אותו, וישר בדק את משקל המטבע, זה חצי שקל, ואמר רש"י צדק במשקל השקל יותר מכולם. מה הייתה לו בעיה לרמב"ן? לא הייתה לו בעיה. עכשיו לימוד תנ"ך. לא, בעם ישראל לא למדו תנ"ך מאות שנים. בהתחלה בגלל הנוצרים, ואחר כך בגלל המשכילים, ואחר כך בגלל הציונים. ואני ציוני. חזרנו לתנ"ך. ברוך השם שהחזיר אותנו לארץ התנ"ך, לשפת התנ"ך, ולממצאים שמתאימים לתנ"ך. מה הבעיה? בדיוק כמו שרמב"ן בדק דברים לגופם ולא נבהל ממה שחשב לפני כן. אני חושב שזה הדבר העיקרי שמוטל לפתחנו כתורת ארץ ישראל. ואם אני מוצא בהתאמה מדהימה בין החוקים של חמורבי, הדינים של חמורבי, לבין ספר בראשית. אז אני לא אגיד שזה מתקופה מאוחרת. זה מתאים לספר בראשית, חברים, זה מתאים, אני הראיתי את זה. מקראות פרשת משפטים, הראינו את מה התנ"ך, מה התורה דומה למשפטי המזרח הקדום, ובמה היא שונה, והשונה יותר גדול מהדמיון. וזה מעמד הר סיני רק מתרומם אצלי מתוך ההשוואות האלה. המקום שאני נמצא בו כמנחה של פאנל כזה הוא מקום שבעיקר מעלה שאלות. אבל הנה הגענו לשתי הדקות האחרונות של הפאנל, ואני רוצה, והרב יואל פה אמרת משהו גם באופן אישי כלפיי, אמרת שאני נמצא במצוקה. אני רוצה לומר מה פתאום, בשום מצוקה. את התנ"ך אני אוהב אהבה גדולה, ואני חושב שכמו שבתוך עמי אנוכי יושבת, כן? אנחנו חיים בתוך ציבור, ובציבור הישראלי הרחב, בטח בין החוקרים, בתחומים הללו של הארכיאולוגיה, לומר את הדברים שנאמרים כאן בכזה ביטחון, אי אפשר. כשאתה אומר את הדברים האלה ככה, אני אגיד לכם את זה בצורה קצת בוטה, לא אכניס אותך לחדר, זאת אומרת, אתה לא רלוונטי. עכשיו, אפשר לבוא ולטעון, זה הכל נובע ממניעים של שנאת ישראל, ושל סילוף, ושל רצון להכחיש. אני לא אומר שאלה הדברים שאתה אומר. אני אומר שאני, כאדם שחי במדינת ישראל, בתוך הציבור, ומכיר את הדעות של חלק גדול מעולם החוקרים, בהחלט שואל את עצמי את השאלות האלה. ואני חושב שיש להם מקום, ואגב, אני מסכים שהחיבורים הללו שבין תורה
ובין ארכיאולוגיה, הרב יואל, אני אומר פה דברים שאני מכוון אותם אליך, גם אליך. אני מסכים שהחיבורים הנפלאים האלה, בין תורה ובין ארכיאולוגיה, בוודאי כשאנחנו מדברים על גיאוגרפיה היסטורית, הם חיבורים שמאירים באור חדש את המקרא, ומאירים באור חדש את הארץ, ומבססים את אחיזתנו בה, ואנחנו האחרונים שנרצה לחפור בדברים האלה, ויחד עם זאת אנחנו קוראים להתמודד, ואני חושב שגם אתה רב יואל בדרכך מתמודד עם השאלות, ואתה מוצא שאין שאלה, וזה כמובן זו הסיבה שאנחנו מקיימים כאן את הדיון, ורצינו לשמוע את הדעות היפות הללו שהוצגו כאן. אני נאלץ, היו פה עוד כמה וכמה נושאים שרצינו לדבר עליהם, הנושא רחב. אנחנו נסיים, אני רוצה לסיים בפרק שבו התחלתי, בפסוק האחרון שאותו לא קראתי. חסד ואמת נפגשו, צדק ושלום נשקו, אמת מארץ תצמח וצדק משמיים נשקף, גם אדוני ייתן הטוב וארצנו תיתן יבולה, צדק לפניו יהלך וישם לדרך פעמיו. תודה לכם, הרב יואל, דוקטור חגי משגב, הלל מלי, תודה לכם המאזינים, שיהיה לנו כולנו קיץ טוב ושהשם ייתן הטוב וארצנו תיתן יבולה.